תראי, לילה, תראי, זה התאומי ממש. אדום, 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 זה כתום. זה לא אדום, זה כתום. I am speed. איך זה קצת בקיר, איך זה כזה? אתה... תלחצי. לא הייתי מוכנה. למה לא הייתי מוכנה? זה המקרה היחידה שלך פה. בוא נחיה כאילו אין מחר. מה שלא עניין, לא מסתכלים על שום דבר. לא, מסתכלים? בוא נחיה כאילו אין חד. צריך לעשות דאבסטפ ורז'ן לשיר הזה. את רואה מה אני עושה? מסתכלת עליי? לגמרי. פאדה פי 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 טוב, לילה, את זוכרת? אני רוצה לספר לך משהו. עשיתי זום עליי. למה זה לא קופץ? זה לא קופץ, זה מהיר! אותו קודם? אני מסביר. את רואה את הקטע עם מומנטום? כן. אז זה אותו דבר, אבל סיידווייז. מה זה אומר? רוצי פה. הייתי צריכה לקפוץ. שיט! אוי, מה? רגע, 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 רגע. שנייה אחת. רק שנייה אחת, זה הכל. בחיים שלי זה לא היה פתרון לעצמם. רגע. מה את עושה? לאן את מנסה להגיע? רגע, רגע. אבל ההפך! הבנתי, הבנתי. אבל לא... זה הכי כיף, מה יש לך? זה יראה לך את זה כאן, כאילו את פשוט זה. אוקיי. עכשיו מה? תסבירי לי רגע, מה את מסיגה שהיית פה? אני רק הבנתי את המפה, אני לא... וואו. חצי טאב. איך את רואה... היי. איך את מגיעה, אבל תראי מה קורה כשאת מגיעה. אם את מחזיקה את הקוביה באוויר שם? יש מצב. לא, זה לא באותו קו, זה יותר ימינה ממני. מי נחזיק את הקוביה באוויר יותר גדולה? יש מצב. נשאר לי שם קצת. לא, זה הרבה יותר, זה רחוק ממני. זה רחוק ממני. זה כאילו באמצע של הלייזר כשאני רק בצד. אני אומרת לך, זה לא מגיע. אז נהיה, נעשה ככה. תפסי. את יכלת. את מה זה יכלת? שנייה. תפסי. אני לא רואה מאיפה זה מגיע. איך אני אתפוס? זה לא אצלי אפילו. זה מה זה לא קרוב.
אני יכולה. לא, אני אומרת לך שלא, זה רחוק ממש. זה כאילו, נראה לך, זה כאן כשאני פה. אין איך, אין איך. אני כאן, אני לא יכולה להגיע לכאן, את מבינה? אני כאן, אני לא יכולה להגיע לכאן, זה מה שאני אומרת לך. את לא מקשיבה לי. אני מזזז טיפה, נו. זה לא עוזר, זה לא עוזר. זה לא בקו שלי, אין לי איך. תזי. דנה! יש לך חורן. את דברת? כן, אבל זה לא עובד. לא את זה. אבל אני אומרת לך, את ראית איפה זה, נכון זה פגע פה? נכון זה פגע פה? לא משנה איפה זה פגע, אני רוצה לנסות. תקשיבי, נכון זה פגע פה? בסדר, אני רוצה לנסות. את עולה כאן ופה. אין לך בכלל איך להגיד. אמרת לך, אין לך איך. זה רחוק מדי. אוקיי. סתם באמת לראות אותך כועסת. שוואפה.